טיפ. 20 טיפים להדרכת אונליין טובה. גל שני או לא גל שני, כמעט כל הסדנאות והדרכות שהיו אמורות להיות פרונטליות, עשו המרה לסדנת אונליין. כדי לסייע לכם לבצע בעצמכם את המעבר מפרונטלי לדיגיטלי, מועלה הטיפ הזה. יש מלא טיפים. נתחיל במה שכבר נהיה מובן מאליו, שפת גוף. בהדרכה פרונטלית, שפת הגוף שלנו יכולה להעביר כ-70% מהמסר. בפלטפורמה של למידה דיגיטלית בכלל ובזום בפרט, היכולת הזאת כמעט ונלקחת מאיתנו לגמרי. המצלמה בזום מציגה במקרה הטוב את הידיים והכתפיים של הדובר והמשתתפים, ובמקרה הרע את הפנים בלבד. כבר הכרנו את עייפות הזום על הפלטפורמה שגרמה לשינוי פסיכולוגי התנהגותי של ממש בדרך התקשורת שלנו. ומה בכל זאת אפשר לעשות? אחד, להביט לעדשה. תעשו ניסוי, יקליטו את עצמכם מדברים בזום, כאשר מדי פעם אתם מקפידים להביט ממש לתוך עדשת המצלמה. כשתראו את ההקלטה לאחר מכן, תראו שבזמן המבט לעדשה נראה כאילו המבט מופנה ישירות אל הקהל. 2. להשתמש בהרבה אינטראקציות. לא עבדה הדרך הפשוטה והעתיקה ביותר, לשאול שאלות. השתילו כמה שאלות מראש בתור ההדרכה שלכם ובקשו מהמשתתפים לענות. אפשר לענות בצ'אט, במחווה, עם היד או בדיבור. 3. משפטים קצרים בטונים מגוונים. לכולנו קשה יותר להקשיב לאורך זמן במערכת הזאת, במיוחד כאשר הסחות הדעת שלנו גברו, מיילים שקופצים על המסך, ילדים נכנסים לחדר, השכן מלמטה קודח בקיר. אבל כאשר נשתמש במשפטים קצרים ונעזר בטון דיבור מגוון, למשתתפים יהיה יותר קל לעקוב ולהקשיב לנו. מה עוד? תשתמשו בסרטונים שיצרתם בעצמכם, בעזרת שחקנים או עובדים. ככה תוכלו לשלוט טוב יותר בתסריט ובסיטואציה מצולמת. אפשר לצלם ממש במקום ההתרחשות, במוקד, במשרד של המנהלת או בחדר הבקרה, וליצור תחושה של חיבור עם המקום. עוד טיפ קריטי הוא להיערך מראש מבחינה טכנית להרצאה. לבדוק שהמיקרופון, רמקולים, אוזניות ומצגת כולם עובדים. לוודא שאתם יודעים איך להגיע למסך הצ'אט בזום, איך להשתיק משתתפים שמפריעים ואיך למנוע מהמשתתפים לצייר על המסך בזמן שיתוף תוכן. אם תתאמנו על אלו מראש, לא תהיו בלחץ שיצוץ בלטם. והטיפ השישי, למנות עוזר. במיוחד למי שעורך הרצאות עם כמות משתתפים גדולה, להציב מישהו שיעזור לכם ויהיה אחראי על תפעול טכני של הזום, המשתתפים והשאלות. לשלוח לינקים תוך כדי ועוד. ככה לא תצטרכו להתעסק בתקלה אם תקרה, ותוכלו להמשיך כרגיל בלי הסחות דעת. 7. להכין את המשתתפים מראש למהלך ומבנה הרצאה. איך עושים את זה? שולחים סילובוס או לוח זמנים הכולל ימים, תאריכים ושעות. לכלול בלוז את זמני הפסקות ולעמוד בהם. לציין בפני המשתתפים באיזה דרך לשאול שאלות. בצ'אט, בסימן, הרמת יד, בשאלה פתוחה במיקרופון, בריכוז שאלות אצל מי שתומך בכם בזמן ההצעה. פעילויות שכוללות את כל המשתתפים, שליפה מהירה או חידות כדי לעורר את האווירה. 8. יש אפשרות לחלק את המפגש לחדרים. זה יכול לאפשר דיון בקבוצות קטנות, וככה יהיה פחות רעש ובלגן, ממש כמו בכיתה אמיתית. להגדיל את כמות המשתתפים המעורבים ולהציץ שיח פורה. אחרי זה אפשר להתכנס שוב לזום הכללי ולשתף נקודות מתוך כל חדר. 9. לא לשכוח, מצגת, מצגת, מצגת. אבל אחת כזאת שתעבוד בשבילכם ולא אתם בשבילה. 10. כאשר אתם משתמשים במצגת,
אל תשאירו את שיתוף המסך פועל כל הזמן. עשו הפסקות מדי פעם כדי שהמוקד של ההרצאה ומה שהמשתתפים יראו יהיה איתם. 11. לתחום אזור בתוך המצגת בשביל הרצועה, פצועת המסכים של המשתתפים. מי שמדריך בזום, כאשר יש לו רק מסך אחד והוא לא צופה בעזרת האפשרות של סייד ביי סייד. 12. דפי עבודה. כן, גם בזום אפשר להשתמש בדפי עבודה. זה יכול להיות קובץ שיתופי שכולם עורכים יחד. מסמך וורד שלאחר מכן ישתפו דרך הזום או אפילו דרך דף נייר פשוט שישיגו למצלמה. 13. האיזון של בית העבודה. כן, גם אם אנחנו פיזית בבית, כאשר אנחנו בשיחות זום, אנחנו בעבודה, ולכן עלינו להתנהג במסגרת הזאת באותם קודים הנדרשים מאיתנו גם במשרד. זה כולל לבוש ראוי, בלי הפרעות ויחס מתאים. אבל מה קורה כאשר שיחת הזום מתארכת יותר ממה שתוכננה? על מי שמוביל את השיחה או הדרכה לשים לב לזמנים, ואם יתפספס קצת אפשר להזכיר. אפשר גם לקבוע מראש מה קורה במידה בפגישה מתארכת ולתאם ציפיות בהתאם. תעשו רשימת to do, שהדברים שחובה לבדוק כאשר עושים את ההמרה מפרונטלי לאונליין. מדובר בהתייחסות כאשר יש כבר קורס קיים, לכן מומלץ לבחון מספר דברים מעבר למה שכבר כתבנו ואמרנו, כדי שהקורס המחודש יעבוד. לסיום, לשתף אתכם ב-15 לשאול שאלות. אני חוזר על זה, כי מדובר בכלי הכי פשוט ואפקטיבי לעורר את הקהל שלנו, ליצור מעורבות ולתת הרגשה שאנחנו מבינים שהרצאה, הדרכה, הכשרה בזום היא לא פשוטה לכולם. 16. לעשות הפסקות מסודרות וקבועות מראש. יחד עם זאת, לא להסס לצאת להפסקה אם רואים שכולם בזום מנומנמים. בהרבה מפעילויות האונליין, במהלך הסגר הראשון, המרצה פשוטו כמשמעו תרצה לאורך כל מפגש הזום, בלי שאלות מהקהל, בלי יצירת מעורבות, רק הוא במצגת. אבל בגלל זה, היכולת לראות את חוסר המעורבות של המשתתפים בגלל הזום לא נמצאת. זה קרה במספר מפגשים. תהיו רגישים, תחליטו מתי נכון להכריח לפתוח מצלמות. מה לעשות, לא כולנו מרגישים בנוח עם המצלמה של המחשב ובטח, ובטח שלא עם זאת של הטלפון. אמנם, מהמכשיר הנייד יש כבר מצלמות איכותיות יותר, אבל לרוב מחזיקים את הפלאפון בצורת קריאה, מה שיוצר זווית צילום מלמטה והיא לא הכי מחמיאה. מה גם שלפעמים הסביבה בה אנחנו נמצאים לא מסודרת או נקייה ולא נעים לחשוף את זה בפני כל החברים לעבודה. כל עוד המשתתפים מעורבים ופעילים, אין מה להכריח את כולם להפעיל מצלמות. הם כבר יעשו את זה לבד שירצו להשתתף בפעילות שקשורה לכך. לא להיעלב. במיוחד אם ביקשתם להפעיל מצלמות ולא נענו לכם, אם שאלתם שאלה ואין 100% מעורבות, אם לא התחברו כל האנשים שנרשמו, אין מה לציין את זה בפני כולם. מי שלא התחבר הוא זה שמפסיד. וטיפ אחרון, אנחנו יודעים שאתם גרים בפתח תקווה ולא נמצאים עכשיו בים בהוואי, אז בואו רגע נדבר על רקעים ופילטרים. פילטר של חוף ים, חלל זז וחתול מנמנם עלולים להסיט את תשומת הלב. בשלב זה של החיים שלנו כבר ראינו כל כך הרבה רקעים עם בתים של אנשים, ילדים שקופצים על הוריהם, בן בת זוג שפתאום עוברים בלבוש מינימלי שלפעמים אנחנו קצת מתפללים שזה יקרה כדי שיהיו צחוקים. שימרו על סביבת העבודה מסודרת. רק לנו ארון פתוח מאחורה למשקיעים שימו רקע אחיד ובעל צבע נעים לעין. אפשר לתלות צמיחה או סדין, או אפילו לקנות חתיכת בריסטול גדולה מכל חנות ויצירה. אפשר להשתמש ברקע או בפילטרים כדי לשבור את הקרח, לסמן מענה לשאלה בצורה ויזואלית ברורה, אדום לא, ירוק כן.
אפשר גם לחלק לקבוצות, והמשתתפים שמים רקע מאחוריהם בהתאם לצבע הקבוצה.